קורה לג'רי, אתה גם בוחר שירות בורחים ממך. אבל אם אתה לא הבימה, אז אתה גם לא בוחר את מה שקורה לך. אלא אם כן אומר, זה הגיוני, אלא אם כן אומר, לא, הבימאי בכלל לא שולט על מה שקורה בסרט. אין בימאי, מעצמו קורה. נגיד שיבוא בן אדם, רגע, כי יש אופציה לומר, יש אופציה נוספת לומר, שאומרת לא, אין כוח אחד שמסובב את כל הסיבות. כל דבר קורה בפני עצמו. אבל אם כל דבר קורה בפני עצמו, אז זה גם אומר שאין לך בחירה. כי אז זה אומר שזה תהליך אקראי כבר. ואם זה קורה מעצמו, אז מה זה נקרא שבחרת? תסתכל, אנחנו יכולים לומר, תראה, טום וג'רי נעים במסך. עכשיו, או שהבימאי מחליט איפה הם ינועו, או שהוא לא מחליט איפה הם ינועו. עכשיו, בוא נלך מהצד הזה. עכשיו, אם הוא מחליט איפה הם ינועו, את כל התנועות על המסך, אז אם אתה הבימאי, אז אתה מחליט את הכל. ואם אתה לא הבימאי, אתה לא מחליט שום דבר. אבל אם נאמר שהבימאי לא מחליט איפה הם ינועו על המסך, אז מי מחליט איפה הם ינועו על המסך? אף אחד. אז אם אף אחד לא מחליט איפה הם ינועו על המסך, אז מה זה נקרא אני בחרתי? כאילו, אני בחרתי פירושו, אני מניע את התהליך. אבל התהליך קורה מעצמו בכלל. אני רוצה לחדד לכם משהו. נגיד שעכשיו אני לוקח את הכוס הזאת, ומוזיז אותה מפה לפה. עכשיו, בן אדם אומר, אני בחרתי. כל הרעיון של בחירה מבוסס על זה שאתה המסובב של התוצאה. יש כוס שנמצאת פה, עכשיו היא לא פה, ועכשיו אתה מוזיז לפה, אתה אומר, אני המסובב, אני המניע של התהליך של כוס עברה מפה לפה. זאת אומרת, כי אם הכוס נמצאת פה בלי קשר לזה שעוזזת אותה, אז אין לך בחירה. איפה בחרת? לא בחרת, לא עשית שום דבר. זאת אומרת, שכל הרעיון שיש בחירה מבוסס על זה שדברים לא קורים מעצמם. כי אם דברים קורים מעצמם, אתה אומר, מה זאת אומרת? הכוס מיכל זזה מעצמה, זה לא אתה עוזזת. אני אומר, לא יכול להיות שהכוס זזה מעצמה. זה אני עוזזתי אותה, אם אני לא הייתי מוזיז אותה, היא לא הייתה זזה. אז אם לא יכול להיות שדבר קורה מעצמו, אז גם את הבחירה שלך לא יכול להיות שזה קרה מעצמו. אולי הכוס עצמה השתמשה בכלים להזיז אותה מפה לשם. נכון. אבל תסתכל, תראה, כשבן אדם אומר, אני בוחר, תראה, בחירה, זה הכל כתוב בספר, וכבר קראנו גם את הפרק הספציפי הזה על הבחירה, מי שירצה רק יש את ההרצאה על הבחירה. כל החוויה של הבחירה מבוססת על סיבה ותוצאה. שאתה אומר, אני הסיבה של התוצאה. כי אם אני לא הסיבה של התוצאה, אלא התוצאה היא אקראית בפני עצמה, אז אני לא בחרתי אותה, היא בפני עצמה. זאת אומרת, שאם הכל אקראי, עכשיו, האם הכל אקראי או הכל סיבתי? אם הכל אקראי, אין לך בחירה, כי זה לא תלוי בכלל מה שקרה. ואם הכל סיבתי, אז גם הבחירה שלך היא סיבתית ממישהו לפניך. אז או שאתה הוא או שאתה לא הוא. ואז יבוא מישהו ויגיד, זה הבנו, ואז יבוא מישהו ויגיד, לא, אולי חלק סיבתי חלק אקראי. ואז נשאל, האם זה שחלק סיבתי חלק אקראי, זה עצמו סיבתי או אקראי? אז אם הכל אקראי, אז עוד פעם אין לך בחירה. אם זה סיבתי, אז גם אין לך, אז תלוי מי אתה. עכשיו, אבל בוא נלך על עוד היבט. מהצד שאת, אז מה בעצם אמרנו? אמרנו כזה דבר, מהצד שאין סיבה אין סיבה לכל דבר, מהצד שאין סיבה לכל דבר, זאת אומרת שאף אחד לא מחליט לך מה לבחור, אבל גם אתה לא מחליט לכוס איפה להיות. כי אתה אומר, מה זאת אומרת? אני מחליט לה, אני הסיבה. יש סיבה, לא יכול להיות שמעצמו זה זז. אז אם לא יכול להיות שמעצמו זה זז, ומכך אתה מוכיח שאתה בחרת, אז גם לא יכול להיות שמעצמו אתה זזת. אז אם לא יכול להיות שמעצמו אתה זזת, זאת אומרת שיש מישהו ראשון לפניך בשרשרת. אז אם יש מישהו לפניך ראשון בשרשרת, עכשיו השאלה אם זה אתה או לא אתה. כי אם זה אתה, אז אתה בחרת את הכל, את הכל בחרת. אם זה לא אתה, אז לא בחרת שום דבר. ויש פה עוד היבטים של אולי אין מסובב ראשון. בקיצור, אני כל מה שרציתי... כל מה שרציתי זה שבסופו של תהליך... מה? אין בחירה. לא. כל מה שרציתי זה שאין בחירה חלקית. לא, וגם זה לא נכון, כי אפשר להגיד שיש לכל אחד בחירה לישותו, אפשר להגיד שיש בחירה מרובה, שגם אתה בוחר, נגיד, אפשר להגיד, אני בוחר את כל מה שקורה בעולם, אבל גם הכוס הזאת בוחרת את כל מה שקורה בעולם, וגם זה, ואתה תגיד, איך יכול להיות? אולי כן. יכול להיות שלכל אחת מהישויות יש בחירה אינסופית על הכל, והן לא מתנגשות אחת בשנייה. ברמת היכולת יכול להיות הרבה דברים, ובמקרה הם גם ככה. כל ישות סופית, היא במקרה גם אין סופית, והיא בוחרת את הכל, והיא ההוויה וכו' וכו'. אבל מה שרק רציתי לתת נקודת מבט, שכשבן אומר, את זה אני בוחר, את זה אני לא בוחר, קח צעד אחד אחורה. האם אני בוחר מה לבחור? כי אם אני בוחר מה לבחור, אם אני בוחר מה לבחור,
אז אני בוחר את הכל, כי אני בוחר שפה יהיה לי יכולת בחירה, ופה לא יהיה לי יכולת בחירה. ואם אני לא בוחר מה לבחור, אז מה זה נקרא שאני בוחר? זה לא אותו דבר הרצון בעצם? זה אותו דבר על כל הדברים בעולם, שבן אדם אומר את זה, אני רוצה את זה, אני לא רוצה, תלך צד אחר. הרעיון הוא שתסתכל מבחוץ על מקיף. עכשיו, אם אין מקיף, זאת אומרת, אם אין סיבה לפניך, אז גם אתה לא הסיבה של מה שקרה אחריך. אולי כן, אבל תחשוב, תתפס על משהו, אתה לא יכול להגיד לא, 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 לא. אני הסיבה שהכוס עזה, אבל אני מעצמי פעלתי. אז אולי זה פעל מעצמו. עכשיו, צריך, אני רק רציתי לתת, ואולי כן, אולי באמת, לפניך אין אף אחד, ואתה הוזזת את הכוס. תראו, מה אמרתי משהו? אמרתי משהו שהוא נכון ולא נכון, מה אמרתי? אמרתי, אם תגיד שהכוס זזה מעצמה, הרי מה זה בן אדם שאומר בחירה? אומר, לא, אני בחרתי, אני מניע את התהליך הזה, אבל אף אחד לא מניע אותי, נכון? וזה לא יכול להיות. אבל זה כן יכול להיות. כי מה אמרנו? שיש אלוהים, שאף אחד לא מניע אותו, והוא מניע את התהליכים. אם אנחנו רואים שיש אלוהים ראשון, שהוא מניע את הכל, אנחנו בעצם רואים שיש מישהו, שאף אחד לא מניע אותו, והוא מניע את הכל. זאת אומרת שיכול להיות מצב שבו יש לך, שגם יש דברים שיש להם סיבה וגם יש דברים שאין להם סיבה. אם אנחנו רואים שיש אלוהים שהוא מניע את הכל, זאת אומרת שכן יש וריאציה שבה לא להכל יש סיבה, אבל לא להכל אין סיבה, לאלוהים אין סיבה, ולהכל יש סיבה שהוא הסיבה. ואז אתה אומר, רגע, אז אם זה יכול להיות שיש אלוהים שהוא מניע את הכל ואף אחד לא מניע אותו, אז אולי אני האלוהים שאני מניע את הכל, אף אחד לא מניע אותי. אבל עובדה, זהו, זה בעצם שלא אלוהים. אני רק רציתי... אני רק רציתי לתת נקודות התבוננות על העניין של הבחירה. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה.